אתם רואים 5 כתמים שכביכול אין קשר ביניהם. וזה כי אתם רואים תמונה דו-ממדית. אבל אם נראה תמונה תלת-ממדית, אנחנו נראה שבממד נוסף יש משהו שמחבר בין כל הכתמים האלה. אז מדובר בעצם בתביעה של 5 אצבעות. אז יש יד שמחברת בין כל האצבעות. כל האצבע היא עצמאית, אבל לא לגמרי עצמאית. יש משהו, ממד נוסף שמחבר בין כל האצבעות, וזה היד. וזה בדיוק מה שקורה ביקום שלנו, לפי תיאוריית ברבור לבן שאני כותב. יש ממד נסתר שמחבר בכולם. זאת אומרת, היקום כולו רשת אחת. וכל אחד יש לו ממד אחד שבו הוא עצמאי, וממד אחד שבו הוא קשור לרשת. אז נקרא לזה נגיד ממד הזמן. יש זמן אחיד ביקום, זמן שמשותף לכולם, והוא הרשת הנסתרת, ויש ממד זמן עצמאי שמתאים לפי תורת היחסות. כי תראו, מי שגילה את תופעת השזירה הקוונטית זה איינשטיין. מה זה שזירה קוונטית? חלקיק שנמצא במקום אחד, יכול להסתכן עם חלקיק אחר שנמצא מיליון קילומטר משם. איך שזה משתנה, גם זה משתנה. הם מסוכרנים. וזה בעצם, למרות שאיינשטיין גילה את זה, זה סותר את תורת היחסות, כי לפי תורת היחסות הזמן הוא יחסי. כלומר, מה שקורה פה זה זמן אחר, ומי שנמצא מיליון קילומטר אחר משם הוא בזמן אחר, כי הזמן הוא יחסי, ופה פתאום אנחנו רואים שיש זמן אחיד ביקום, כי הם מסוכרנים שניהם, מה שקורה פה מיד קורה כאן. אז זה תגלית שבעצם איינשטיין גילה אותה וסותרת את תורת היחסות, והנה אני מביא לכם כאן את ההסבר לבעיה של סותרת את איינשטיין, שזירה קוונטית, ובעצם אנחנו חושפים פה תורה חדשה שמסבירה את היקום, כל היקום הוא רשת אחת, יש ממד נוסף שמחבר את כל היקום כרשת, ושאתה קיים בתוך רשת, אתה צריך מצד אחד להיות עצמאי ומצד אחד להיות קיים לרשת. אז יש ממד נסתר שמחבר את כולם, וזה יכול להסביר את מה שאף אחד לא יודע להסביר, שזירה קוונטית. עכשיו שימו לב, מחשבים קוונטיים כבר עובדים על הרעיון של זירה קוונטית, ולא רק זה, למשל אפשר לשלוח מידע בין מחשב אחד למחשב שנמצא מיליון קילומטר משם, על ידי שזירה קוונטית, זה כבר ניסוי שקרה, נשלח מידע ממחשב אחד למחשב שני. עכשיו לא רק זה, זה הכי מוצפן ומובטח בעולם. למה? כשאתה שולח מידע ממחשב למחשב בשזירה קוונטית, אין דרך בעולם שאפשר לצוטט. אם מישהו יצוטט למידע שעבר, אתה תגלה את זה. אז אפשר כבר להשתמש בשזירה קוונטית, לעשות תקשורת בין מחשבים, מובטחת, ואף אחד לא יודע להסביר את זה, עד שאני הבאתי כאן עכשיו את תיאוריית ברבור לבן שמסבירה את זה.